חיים סורוקין שוב, שלום לך. חיים, מ"ס כפר קאסם קיבלה הגרלה, הייתי אומר, אותה הגרלה של שנה שעברה. משחק גביע ב10 לחודש נגד אזור, משחק ביתי, ומשחק ראשון נגד קביל ויפה. בליגה? בליגה. תראה, בואו נגיד אין משחק קל ולא יהיה משחק קל השנה בליגה הזאת. בודדים המשחקים הקלים. ובאמת חשוב שאנחנו נפתח את הליגה ברגל ימין. נפל לנו משחק קשה, משחק לא קל נגד קבוצה שכמונו רוצה לעלות ליגה. שגם התחזקה העונה. אבל זה יכול לתת סימן, אם אתה מנצח משחק כזה, זה נותן לך רוח גבית, זה נותן לך דחיפה מאוד מאוד חזקה קדימה. זה מחבר את כל החלקים שנמצאים ומפוזרים פה בכפר ליחידה אחת. והקהל יתחבר לקבוצה, ושחקנים יתחברו לקבוצה, וההנהלה תרגיש שהיא עושה עבודה טובה. כל זה יכול להתנקז במשחק אחד נגד מכבי יפו. חיים, מחר יהיה לך גם משחק קשה נגד בני לוד. משחק אימון קשה, הייתי מגדיר את זה. למה שאתה מחר מייצג לנו לכפר קאסם, לקהל כפר קאסם, את הקבוצה הכי חזקה שיש לך. תראה, קודם כל אני מאוד שמח לעשות משחקים נגד קבוצה מליגה לאומית, כי אני חושב שבאמת נבננו לשחק נגד קבוצות מהליגה הזאת. כי הכדורגל שלנו הוא כדורגל שמתאים לליגה הזאת. אנחנו משתדלים לא לשחק נגד קבוצות מהליגה שלנו, משתדלים, אבל אני לא יודע כמה זה יהיה אפשרי. עד עכשיו עוד לא שיחקנו נגד קבוצות מהליגה שלנו. חשוב שהמסרים לא יעברו מקבוצה לקבוצה, איך אנחנו משחקים ואיך אנחנו נראים. אנחנו עושים את הכל, ומי שעוקב אחרינו, אימון אחרי אימון, מי שנמצא איתנו פה, רואה שאנחנו עושים עבודת קודש, עבודה מאוד מאוד קשה. שחקנים עובדים קשה ברמה שלא עבדנו הרבה זמן בצורה הזאת. עובדים אינטנסיבי, עובדים ברמה כזאת שכל שחקן מבין את גודל האחריות שהוא נמצא ויושב פה. והמטרות שלנו באמת, המטרות שלנו זה להתחבר כמה שיותר מהר, וכבר שבוע הבא אנחנו יוצאים למחנה אימונים בצפון. כן, לשלושה ימים. לשלושה ימים, 3 משחקים, אנחנו חוזרים למנוחה יום רביעי וביום חמישי משחק נגד הכוח. זה שבוע של רק משחקים. ואני מקווה שבאמת השבוע הזה, זה יהיה הדבק שיחבר את הקבוצה הזאת לעונה טובה. אם אני אשאל את חיים, מצא את הפתרון של שאלת המיליון, ההגנה של חיים, איך תיראה? אף פעם, מאז שאני זוכר את עצמי כמאמן, אני לא סימנתי איזה מערך מסוים שהוא מערך מנותק מהקבוצה. לא התקפה לבד ולא הגנה לבד. לא, אני אגיד לך למה. כשאנחנו מדברים על החלק ההגנתי, כשאנחנו רוצים לשפר אותו, אנחנו צריכים לשפר את המשחק ההגנה הקבוצתי. והשנה אני רואה שגם השחקנים שהצטרפו הם מחויבים, אכפתים, והם באים לעבוד, והם באים לעשות משהו השנה הזאת, ודרכם אנחנו נוכל לשפר את המשחק ההגנה. ככל שאנחנו נתקוף יותר, כך יהיה לנו יותר קל בחלק ההגנתי. וכשנחכה לקבוצות שיתקפו אותנו, אז כל המשחק ההגנה שלנו יהיה לא טוב, וזה לא משנה. אני ראיתי במשך השבועיים האחרונים שחיים הכין 2 הגנות. ההגנה הראשונה, שהיא הגנה תהגן בצורה נכונה על השער של כפר קאסם, בעת שצריך להגן. בשיטה השנייה, הגנה תוקפת. אנחנו השנה ניסיתי לשחק גם מ3 בלמים, שזה לא הלך נגד הנבחרת. שיחקנו רביעייה בהגנה שזה... עם שני מגנים שיוצאים מיד. שיחקנו רביעייה בהגנה שזה בינתיים, זה נראה טוב, זה אפילו טוב מאוד. עם זה אנחנו נמשיך מחר נגד לוד. אנחנו רוצים להיות מגוונים, ואנחנו ננסה הרבה דברים. יש לנו סגל שהוא סגל רחב. מאוד, יש לי הרבה פתרונות לשחקן כזה או אחר שלא ישחק. יש לי אפשרויות, ואני מאוד מקווה שדרך האפשרויות שיש לי, אנחנו נוכל באמת לעשות הרבה דברים בזמן משחק, לשנות דברים בזמן משחק, וזה מה שיוביל אותנו באמת להיות קבוצה הרבה יותר מפתיעה מזאת. זה מה שאני אומר, אל תתנו להיות במקומו של חיים סורוקין העונה, כי יש לו בחירה עצומה בכל חלק מחלקי הקבוצה. להפך, אני דווקא מאוד מאוד שמח, מאוד מאושר, שלא רק שאני מקבל שחקנים איכותיים, אני מקבל גם שקט לעבוד איתם. אני מקבל את כל הגב, תעשה מה שאתה חושב, מה שאתה צריך, מה שאתה רוצה. אתה רוצה לחנך, תחנך, באמת אני מקבל מבילal ומטארק ומכל חברי ההנהלה, תעבוד בדרך שלך. וכשאני עובד בדרך שלי, בדרך כלל זה מצליח.
אני מקווה שגם השנה זה אצלי. שאלה שאני חוזר עליה בסופו של כל ראיון שלי איתך, חיים סירוטקין, מאמנה של מ"ס כפר קאסם, אופטימי? בוודאי, למרות שאני רואה שעשו איזה סוג של משאל וכולם מסיימים את כפר שלם כקבוצה ש... נכון, לפני כפר קאסם. אולי זה סוג של... זלזול בכפר קאסם אולי? לא זלזול בכפר קאסם, קבוצה שמשקיעה הרבה כסף, קבוצה שצירפה שחקנים מליגת העל ולאומית. אז בסדר. העונה לא נקרא לחיים סירוטקין באחד האתרים, אני לא יכול ללחם בכסף של שעריים? השנה, מי שמסתכל על כל הקבוצות, אולי קבוצות התחזקו, אולי קבוצות השקיעו, אבל בפרופורציה, אף קבוצה לא הלכה לאיבוד בקטע של התקציב שלה, ואנחנו יכולים לתת פתרון לכל קבוצה, אנחנו ראויים לשחק נגד כל קבוצה, ואנחנו לא צריכים להתבייש להגיד, השנה זה השנה. חיים סירוטקין לפני שבוע וחצי אמר מילה חכמה מאוד לשחקניו, לחניכיו. אני רוצה להגיע למצב שכל קבוצה שתפסיד מולנו תתרגל, לא רק זה, אלא תגיד הפסדנו נגד הקבוצה הכי טובה בליגה. ברור שזה ישרת את האינטרס שלנו, ברגע שאתה לא רק תנצח, גם תראה איתו, זה ישרת אותך למשחק הבא, כי אתה יודע, כדורגל זה גם עולם נפשי. זה מפה לאוזן, זה אחד מעביר לשני מסרים, זה אחרי משחק מתקשרים לשתול, איך היה, איך הקבוצה, מה קורה שם, ואז אתה יודע איך זה נשמע, זה קבוצה מטורפת. הענקים וזה כן. והתחלנו את זה עם מכבי תל אביב, אנחנו נראינו טוב בחצי שנגד הנבחרת, זה עבר מפה לאוזן, כבר מתקשרים אליי לסמן לי כאילו חיים מה קורה שם, אני שמח שאנחנו נשמע, כפר קאסם על המפה לא יעזור. נכון, נכון. חיים, אנחנו מאחלים לך ולקבוצה מחר משחק מהנה ומשחק מעניין מאוד נגד בני לוד. בכיף. תודה. ביי.